יצחק נטליה, אמא שלה שם יקום דמם. היום, שבוע אנחנו קוראים בתורה, מי שהיום גם קראו את זה בבית כנסת. אחת הקריאות הארוכות של שני וחמישי, אז נותנים לשלישי עלייה מאוד ארוכה, לא רוצים להפסיק אותו באמצע הנושא. והמשך, ברמה מסוימת זה המשך של הברכות והכללות. יש פה איזה מישהו שאומר, שמע את כל דברי הכללה הזאת לאמור, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, לי יהיה טוב, אני אסתדר עם זה. אז אומרת התורה, לא יביא השם סלוח לו, וממשיכה, מוסיפה עליו עוד כהנה וכהנה, דברים שעוד לא נאמר לפני זה. מה הוסיף מי שכל מה שפרשת כי תבוא לא הפחיד אותו, אז מה פתאום מפחיד אותו מה שקורה בפרשת ניצבים, איזה הפסוקים האלו, מה מפחיד יותר ממה שקראנו מכי תבוא? אני חושב שאחרי שקראנו כי תבוא, ההמשך ניצבים לא כל כך הוסיף לנו. ההסבר שהרבה מכירים אותו, צריך לעמוד עליו, יש הבדל בין כי תבוא ובחוקותיי למה שקורה בתחילת ניצבים. בחוקותיי וכי תבוא מדבר באופן כללי לכל הציבור. הציבור חוטא, הציבור נהנה. יכול לשבת בן אדם פרטי, משפחה, אפילו שבט, ויאמר, שלום יהיה לי, אני אלך בשירות לבי. הרי השם מעניש רק את הציבור. אני, לא יקרה לי משהו. למען כבוד הרבה את עצמך, אני אצמם ממצוות, רק עבירות. והרבה זה מי שיש לה הרבה שתייה. היא תיתן לי, תשתה וזה יהיה מספיק גם בשבילי. אני לא צריך לעשות, מתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, לי יהיה בסדר. לי לא יקרה כלום. על זה כזה דבר, זה הרבה יותר גרוע מכל מה שראינו בחוקותיי, יותר גרוע מכל העבירות. לא יבוא השם סלוח לו. מי שחושב שהקדוש ברוך הוא לא מתייחס ליחידים, שהקדוש ברוך הוא מתייחס רק לציבור, לא מתייחס לאנשים פרטיים, חושב שהקדוש ברוך הוא לא מעניין אותו עבירות של אנשים פרטיים, על זה אין סליחה ואין מחילה. לא יובה השם סלוח לו. מה יגיד בן אדם? מה זה קשור אליי? אני יודע מה קורה בבית? הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. הקדוש ברוך הוא יודע מה בליבו של כל אחד. הקדוש ברוך הוא יודע מה מתחבא בפנים. הקדוש ברוך הוא רואה הכל, שומע הכל. ואם בן אדם חושב כזה מחשבה, אז לא יביא השם סלוח לו. הפוך מזה, וזה אני חושב שמסר חשוב לדעת. הרבה פעמים בן אדם אומר, מה יעזור עבודה פרטית שלי? כל הציבור הרי לא עושים טוב, כל הציבור לא בסדר. גם אני שומע, אני לא אכנס פה עכשיו למה נכון, מה לא נכון, מבחינת בריאות עכשיו. אבל יש אנשים שאומרים, נכון שהמסכות עוזרות, אבל מילא יש הפגנות בבלפור, אז מה צריך את המסכות שלי? אז נשמע, אני לא בא עכשיו להגיד אם מסכות עוזרות או לא, אני לא מבין בזה, אני לא רופא. רק דבר אחד, אחד אומר, מה זה עבר? מה זה קשור אליי? יש הפגנות בבלפור, תראו איך נראה רחוב יפו, תראו, כל המילא זה, מה זה קשור אליי? וזה בן אדם פרטי, ואני מדבר, אבל אני מדבר עכשיו על, על נושא של קיום מצוות. יהודי עולה להר הבית. כן, אנחנו עכשיו פה 20 אנשים בערך. פחות או יותר, לא ספרתי. כן, 20 אנשים. נו, יש פה במדינה, ספרו 6-7 מיליון יהודים, עכשיו נספרו בלול הזה. 9 מיליון אזרחים ו-2 מיליון ערבים, לא זוכר כבר. משהו כזה. נו, 20 אנשים, מה זה משנה? צריך לדעת, מידה טובה מרובה מידת פורענות. אם במידת פורענות לא יביא השם סלוח לו, צריך לדעת שבמידה טובה, הקדוש ברוך הוא רואה כל מעשה ומעשה של יחידי. כל מעשה ומעשה, והקדוש ברוך הוא על זה נותן שפע של ברכה, כמו שבפורענות והפוך, אז גם פה ייתן הקדוש ברוך הוא שפע של ברכה, ובאמת, אנחנו נראה עוד מעט איך שזה לא איש אחד, לא משפחה אחת וגם לא שבט אחד, אלא כל עם ישראל כולם עולים להר הבית, לבית המקדש, לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אמן. ואפשר להתקדם הלאה בפרשה, וזה למה נתפסת לפה, בוא נתקדם הלאה.
ורק יבוא אליך כל הדברים האלה והברכה והכללה, ושבותה אל לבביך בכל הגויים אשר ידיחך אדוני אלוהיך שמה, ושבתה אדוני אלוהיך ושמעתה בקולו אתה ובניך בכל לבביך ובכל נפשך. מבטיחה לנו התורה, ואנחנו ראינו בעיניים את ההבטחה מתממשת. תראה, אנחנו החל ממוצאי שבת, לא יודע מה, איך נגיד, אבל אנחנו מבקשים שהשם יעשה לנו את מה שהבטיחנו בתורתו, אבל כבר עשה לנו למעשה. ושב אדוני אלוהיך שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל הגויים אשר ידיחך אדוני אלוהיך שמה. אם יהיה נתחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם יקחך, והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך ורשתה, והיטיבך וירבך מאבותיך. עכשיו אנחנו מחכים לפסוק הבא. ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ולאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, זה בעיקר במקום הזה, אבל בכל הארץ. ואם אנחנו באמת מחכים שהקדוש ברוך הוא יעשה את זה, אז באה התורה בפרשה הבאה ואומרת לנו, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא, לאמור מי יעלה לנו השמיימה ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשינה, ולא מעבר לים היא, לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשינה. מי שמחכה שמישהו בשמיים יבוא ויגאל אותנו, ומישהו בשמיים יבוא ויוריד לנו את בית המקדש, אומרת התורה, לא. ומי שמחכה שמישהו מעבר לים ייתן אישור שתבנה את בית המקדש, התורה, לא בשמיים ולא מעבר לים, בפיך ובלבבך לעשותו. זה תפקידנו, אני חושב שהאנשים שנמצאים פה הם החלוצים לפני המחנה שהולך לעשות את זה, אבל זה תפקידנו פה, וזה תפקידנו לא רק פה אלא בכל הארץ, אלא אנחנו כבר סמוך ונראה ליום המלכות הגדול של הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם שנזכה השנה לקדש פה את החודש ולתקוף בו בשופר ביום השבת. ובקשר לשאלה, מה בא לבשר אותו שופר שאנחנו בעזרת השם, אני מקווה שנזכה לתקוע בו כדין דאורייתא השנה, אותו שופר, נחלקו התנאים בשאלה מה, איזה משמעות צריך לתת לו. נחלקו בעניין הזה רבי עקיבא ורבי יוחנן בן נורי, אבל האמת היא שזה מתחיל עוד עם רבי אליעזר ורבי עקיבא. דורש רבי אליעזר, שבתון, זיכרון, תרועה, אז תתקע על שבתון, על זיכרון ועל תרועה, כי זאת המשמעות של התרועה. ואז לכן אומר רבי יוחנן בן נורי, תתקע על קדושת היום ועל זיכרון ועל תרועה, כלומר, מה בא השופר הזה לבשר? הוא בא לבשר את קדושת היום. ואילו רבי עקיבא אומר, תשמע, זה לא. מה זה שופר? אני יודע מה זה שופר. שופר זה מלכות השם. יש לנו בסוף מסכת ראש השנה שתי ברייתות, אחת לומדת את בני ראש השנה מגיני שופר היובל, אחת לומדת את בני ראש השנה מגיני החצוצרות. הייתי רוצה להגיד, מאוד מתאים לי להגיד שהראשונה שלומדת מהיובל היא בשיטת רבי אליעזר ורבי יוחנן בן נורי, והשנייה שלומדת מהחצוצרות היא רבי עקיבא. יש לי קצת בעיה שהירושלמי אומר אחרת, אבל למה אני אומר את זה? כי השאלה היא מה אתה תופס. יש דרשה שאומרת, ראש השנה דומה ליובל, תוקעים כדי להכריז על קדושת היום או על קדושת המועד או על קדושת היובל. ואז מה אומר היובל? היובל אומר, כי לי הארץ, כי לי בני ישראל עבדים. מה בא היובל לעשות? היובל בא להגיד, מלכות השם הגדולה, שאנחנו צריכים להמליך אותו על הארץ ולהגיד, כי לי הארץ, כי לי בני ישראל עבדים, היובל בא לתת, לבקש מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יוצא בכל רעש גדול ובא לתת כבוד לעמו ותהילה לארצו, אז זה מה שאנחנו מבקשים בסדר מורלו של רבי יוחנן בן נורי. אבל רבי עקיבא אומר לא, תלמד, מה זה תרועה? תלמד בכל התנ"ך, מה זה תרועת מלך? יש לנו חצוצרות, מה אומרות החצוצרות? אנחנו הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא כצבא. לכן, מה אומר סדר מלכויות של רבי עקיבא? על כן נקווה לך השם אלוהינו לראות מהרה בתפארת עוזיך להעביר גילויים מן הארץ והאלים קרות יקרתון לתקן עליהם מחוש עדיין. מי אמור לעשות את זה? לכאורה אנחנו, אומר רבי עקיבא, אנחנו הצבא של הקדוש ברוך הוא. אנחנו, זה סדר מלכויות של רבי עקיבא, שפתאום הוא שונה מכל תפילה בעולם. כל תפילה בעולם מבקשת מהקדוש ברוך הוא, בוא תמלוך עלינו, אומר רבי עקיבא, כל הדברים אתם צודקים, מלכויות כדי שתמליכו לי עליכם. זה התפקיד שלנו היום, לפי רבי עקיבא, אומר רבי עקיבא, אתם הצבא של הקדוש ברוך הוא, שהולך אחרי הקדוש ברוך הוא, נוסע עם הקדוש ברוך הוא, זה התרועה, כמו התרועה של החצוצרות במדבר,
וזה המסר שכל יהודי שעולה היום להר הבית, ודאי שיעלה בשבוע הבא, אנחנו עומדים להמליך את הקדוש ברוך הוא, כלומר להיות הצבא שלו. אז נכון, זה לא ילך בלי שקודם כל תבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה את שלו. אבל אחרי זה תזכור, אנחנו צריכים לעשות את שלנו. לא נפלטי ממך ולא רחוקי, לא בשמיים ואלוהי ולא מעבר לימי. כפי שנאמר, הר הבית בידינו, אנחנו צריכים להבין שזה בידינו, המלאכת השם בידינו, וזה מה שבאנו לעשות פה, בעזרת השם ובעזרתנו.